שלום, שמי דוקטור יולי ביטרמן, מומחית ליישור שיניים ולסתות, בוגרת תוכנית ההתמחות במחלקת אורתודונטיה באוניברסיטת תל אביב. אז היום אני אענה לכם לשאלה, כיצד מטפלים במנשך אחורי הפוך, או בשפה המקצועית סגר צלבי אחורי. אז לטיפול במנשך אחורי הפוך ישנם מגוון שיטות ומכשירים, שבעצם מבוססים על העיקרון של הרחבת הלסת העליונה. כשאנחנו מדברים על ילדים קטנים, ניתן לטפל או במכשור נשלף כמו פלטות, או במכשור קבוע שמודבק לשיניים ומרחיב את הלסת העליונה. כשאנחנו מדברים על ילדים גדולים יותר, על מתבגרים, לרוב נטפל במכשיר שדבוק לשיניים, כמו לדוגמה RPE, שבציבור גם מאוד אוהבים לקרוא לו עכביש, כי הוא מזכיר בצורתו את העכביש. וכשאנחנו מדברים על מטופלים מבוגרים, לרוב הטיפול הוא יעשה בשילוב של אורתודונטיה וכירורגיה בשביל להרחיב את הלסת העליונה. בכל מקרה של מנשך אחורי הפוך, רצוי וצריך להתייעץ עם מומחה ליישור שיניים ולסתות, על מנת שיתאים לכם את הטיפול הטוב והנכון ביותר. למידע נוסף, אתם מוזמנים להיכנס אלינו לאתר האגודה האורתודונטית. בהצלחה!